שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 ביולי 2016. שבת שלום שתהיה לכולם. ירח בעקרב כאילו שחור עד הצהריים, אבל עושה 150 מעלות לסרס, נושאים של הזנה וטיפוח, נתינה וקבלה בתוך מערכות יחסים צפים על השולחן, כמה אנחנו נותנים, כמה אנחנו מקבלים, אם אנחנו נותנים יותר מדי, או אם אנחנו לא מקבלים מספיק, כמה צריך להתפשר, ואיפה הגבול הבריא. הירח עובר לקשת ב-12:15 בצהריים ועושה משולש למרקורי ונוס אחר הצהריים בערך בשעה 5, מגיע לשיא שלו. זה זמן מצוין להגיד את אשר על ליבנו, להוציא את כל אותן הרגשות שעצרנו בתוכנו בצורה חכמה, ממוקדת, בריאה, אותנטית, החוצה, בצורה כנה ורגישה. תזכרו, יש משולש מים גדול בשמיים. מים זה רגש. השמש עושה משולש למרס, עושה משולש לחירון, במרובע לאורנוס. ובעברית, המקומות שבהם אנחנו מרגישים שדברים יצאו מאיזון, המקומות שאנחנו מרגישים שהם כבר לא אותנטיים עבורנו בחיים שלנו, במיוחד במערכות היחסים שלנו. כמובן אם הן רומנטיות, אבל גם אם הן משפחתיות או חבריות. כל הדברים שככה נאגרו בתקופה האחרונה, הדברים שאנחנו מרגישים לגביהם ש... קשה לנו לחיות איתם, ושהיה לנו עוד יותר קשה להוציא החוצה ולדבר עליהם. זה הזמן באמת להציף את הדברים האלה ולתקשר אותם אל מי שמעבר. לעשות את זה כפי שאמרתי בצורה רגישה, חכמה, שחושבת גם על המילים, גם על איך שהן מתקבלות וגם על התוצאות לפני שאנחנו פולטים אותם. אבל כן, להוציא ולהביא לריקליברציה במערכות היחסים שלנו, להביא לריקליברציה עם עצמנו בחיים שלנו ולאותנטיות גבוהה יותר שבסך הכל יכולה לרפא את הקשר ואת הכאב שאנחנו נושאים או נושאות בפנים. לא לבקש יותר מדי היום, להסתפק במה שיש ולדעת להודות עליו ועדיין לדבר על מה שצריך לדבר. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו שבת מצוינת בשמי ובשם ג'ורג'יה. ודבר נוסף, כל מי שהיה מעוניין או מעוניינת ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית איתי במתכונת וובינארית, כלומר אתם יכולים לשבת אל מול המחשב שלכם או אל מול הטלפון, איפה שלא תהיו בעולם, ולחוות שיעור איתי פעם בשבוע וללמוד את רזי האסטרולוגיה ההתפתחותית. למתחילים, מתחיל בסוף יולי, אני אשמח לתת לכם יותר פרטים, פרטי ההתקשרות איתי בסוף הסרטון. שבת מצוינת, להתראות.